אומר שהיא לא יסוד, כלומר שהיא לא יכולה להיות... יסוד יכול להשתנות? אז מה הופך אותו ליסוד? שאי אפשר לחלק אותו יותר. אולי אני טועה, אבל נראה לי ככה. אתה בתשובה שלך, אתה שומע, אתה יש לך הרבה הנחות יסוד, שזה צורה, שזה אם זה צורה זה יכול להשתנות, שאם זה יכול להשתנות זה לא, זה לא נצחי, מי החליט? אולי זה נצחי. אולי זה יכול להשתנות וזה נצחי באופן יחסי, כי אם יש לי ארבע מהויות, אז זה נצחי באופן יחסי, אחת חלקי ארבע. אולי אין מהות אחת, אתה אומר, אנחנו מחפשים את המהות האחת ולכן אם זה לא אחד זה לא המהות. אבל זה מניפולציה, הוא אומר לך, אולי יש ארבע מהויות. אתה לא יכול להגיד לו, אתה יודע מה ההוכחה שאין ארבע מהויות? כי אנחנו מחפשים מחויב אחד. לא, מי אמר שיש מחויב אחד? אולי שלוש. אתה הבנת? אתה השתמשת, אמרת אנחנו מחפשים את הנצחי, שאינו יכול להשתנות. מי אמר? בוא נאמר שיש ארבע מהויות, ואם יש ארבע זה אומר שהן לא מחויבות, אבל הן עדיין מהויות. השאלה... אתה הבנת? כן, אבל השאלה מה זה המהות? מה אני מגדיר מהות? אמרת, דבר שאי אפשר לחלק אותו, דבר שהוא לא עושים לדבר אחר. חומר גלם בסיסי, שהוא לא עשוי מדבר אחר. חומר גלם ראשוני, או משהו ראשוני. זה יכול להיות כלום, הרבה כלום. אתה הבנת, כי הוא בתשובה שלו, הוא אמר לך, תקשיב, למה לא יכול להיות שזה אחד מארבע? כי אין לזה תכונות של מהות אחת. אז מה? מי אמר שיש מהות אחת? נכון. טוב, מה אתה רוצה להבין? אני אומר שכל מה שנמצא, כל היסודות האלה, אם תלך למעלה, זה בתור זמן ומקום. מה שמכיל אותם זה זמן ומקום. אני אשאל, ממה עשויים הזמן והמקום? אז הם עשויים מאין זמן ומקום, מכלום. מי אמר את זה? אבל אולי הם עשויים, אולי הם היסודות הראשונים. מי, רגע, מי זה הם? זמן והמקום. אז ירדנו מארבע, הגענו לזמן ומקום. מה זה משנה? אז זה משנה, לא, כי לדעת שאנחנו מדברים על שתיים ספציפיים, לא תיאוריות. בוא נתמקד. אז שתי יסודות ראשונים שהם מהם עשו הכל. שמה הם? שהם זמן ומקום או משהו אחר? זמן ומקום נניח. ולא משהו אחר, אתה מבין למה לא יכול להיות שזה משהו אחר? כי אם זה משהו אחר, מה שמקיף אותם זה הזמן והמקום, הבנת? לא, אבל אני לא קונה את זה, זה יכול להיות תיאוריה. בוא נבדוק עכשיו למה אתה יודע. תראה את הזמן והמקום. אולי אין זמן ומקום. אולי זה בכלל משהו אחר לגמרי. יש משהו, אתה לא יודע מה זה מקום. אתה מקום, אתה רואה פה מקום? אולי מקום זה סתם אפקט של התפיסה שלנו בכלל. מקום וזמן. מי יודע בכלל? אני לא רוצה בכלל ללכת לכיוון הזה. אתה מסוגל לדמיין משהו בלי לדמיין שהוא נמצא במקום מסוים ובזמן מסוים? לא, אבל זה לא אומר שהמציאות מחויבת לדבר הזה. מה איך התחילה השאלה שלך? צד השכל. צד השכל, אתה רוצה להגיד לי אולי אנחנו מה שאנחנו מדמיינים זה לא נכון, אז בוא נסיים את הדיון, אין מה לדבר, אנחנו אומרים בצד השכל, נכון? אתה יכול לדמיין משהו בלי זמן ומקום? לא. אוקיי. אז לא יכול להיות שהבסיס נמצא בתוך הזמן ומקום, נכון? נכון. אז הוא הזמן ומקום, זה מה שהוא אומר. אז הוא אומר, לך שזה זמן ומקום, הכל בתוך זמן ומקום. נכון? אבל זה אומר שהדברים שבתוך הזמן והמקום עשויים הזמן והמקום בהכרח? מה אתה אומר? בתוך הזמן, הזמן והמקום עשוי ממשהו... הוא שאל שאלה אחרת. עשויים וממלאים. מה הוא שאל? תסביר מה שאלת. הדברים שבתוך הזמן והמקום, האם חייב שהם עשויים מזמן ומקום? הם לא עשויים מזמן ומקום. אז אולי יש כן יסודות שהם לא זמן ומקום. הם... מה שאומר לך זה לא נכון. אוקיי. המציאות שלהם... קודם כל אני צריך להגיד לך תגדיר עשויים. תגדיר עשויים. מה זה אומר עשויים? מורכבים מהיסודות של המציאות. אתה יכול לדמיין ישות אחת בעולם קיימת בלי לדמיין אותה באיזה מקום עכשיו בזמן מסוים? לא. זאת אומרת, אין קיום לדבר בלי שיש קיום של זמן למקום, נכון? זאת אומרת שקיומו של הדבר תלוי בקיומו של הזמן למקום, נכון? זאת אומרת שהזמן והמקום, כמה מקום יש אין סוף, כמה זמן יש אין סוף. זאת אומרת שהמקום נמצא בכל מקום, והזמן נמצא בכל זמן. אבל
כאילו יש לך דבר בסיסי שהוא זן ומקום, שממלאים את הכל, ובתוכם יש עוד צורות, עוד דברים. מה אתה לא בטוח? לא בטוח שיש זמן ומקום בכלל, יכול להיות שיש דברים והתופעה... אז אתה לא בטוח שיש זמן ומקום, לא הבנתי. אני אומר, יכול להיות שיש דברים... דברים? שהם יותר מחויבים מהזמן והמקום, והזמן והמקום זה סתם משהו ש... אפקט שנראה לנו מתוך הופעת הדברים. איזה דברים נגיד יש? סתם שולחן נגיד, שולחן וקיר. איפה הם נמצאים? מה הקשר? יש קשר בין שולחן לקיר? יכול להיות שהם יותר... יש קשר בין שולחן לקיר או אין קשר? מישהו רואה את המהלך שאני עושה פה? אם נגיד אין קשר, אז אתה לא יכול להיות שאתה יודע על אף אחד מהם, כי בשביל לדעת על אחד, אתה צריך להיות ביחס למשהו אחר. אם תגיד יש קשר, אני אגיד לך, מה מקשר אותם? תגיד לי שהם נמצאים באותו מקום. נכון? כן. אוקיי. הלאה. טוב, אז בוא נלך לזמן והמקום, זה לא משנה. רגע, למה זה משנה? שאלה לפני זה? כן. איך הגעתי מהשולחן לזמן והמקום? השולחן לבד אתה לא יכול... זה יכול לא זמן ומקום? אם יש, אם כל מה שאתה יודע זה שיש שולחן, אתה לא יכול להוכיח מזה שיש זמן ומקום. אבל אם אתה יודע שיש שולחן, אם בן אדם יודע שיש שולחן, עצם הידיעה שיש שולחן לא מחייב את זה שאתה יודע שיש זמן ומקום. לא, החומר שלו זה זמן ומקום. אנחנו רוצים לדעת את המהות של זה, נכון? ממה שהוא עשוי. אני אענה לך. אם אתה יודע שיש שולחן, לא רק שאתה לא יכול להוכיח שהוא עושה מזמן במקום, אתה אפילו לא יכול להוכיח שיהיה זמן במקום, אולי זמן במקום לא קיימים בכלל. אבל אם אתה יודע שיש שולחן ויש עוד משהו, כי אם אתה יודע שיש שולחן ואתה יודע רק את זה, אז אתה גם לא יודע מה זה שולחן. אז אם אתה יודע שיש שולחן, אתה יודע שיש עוד משהו. אז אני אשאל לך, מה? זה נכון? כן, נכון. אני אשאל לך, מה הקשר ביניהם? יש קשר ביניהם? אם תגיד, אין שום קשר ביניהם. אם אין שום קשר ביניהם, אז אתה לא, אין שום קשר, בשום צורה הם לא קשורים אחד לשני, אז מה שייך להגיד זה ביחס לזה, כאילו, בשתי מציאויות שונות, אפילו במציאויות שונות. אפילו אם תגיד הם בשתי מציאויות שונות, יש להם אחד המשותף, שהם בשתי מציאויות שונות, יש דבר שקוראים לו מציאות, יש מציאות ומציאות, אז יש להם אחד המשותף כלשהו, ששניהם ישנם נגיד, אז ישנם. אבל, בכל מקרה, יש קשר. אם יש קשר, מה הקשר? שמשהו מקיף אותם. מה מקיף אותם, מקשר ביניהם. המקשר בין השולחן לקיר. אבל איך הוכחתי שם אחד? אני אמרתי שם אחד. החומר שלהם הוא אחד. עוד לא הוכחנו את זה. לא הוכחנו. הלאה. טוב, אז אני עדיין באותה בשאלה הראשונה בעצם. מה השאלה הראשונה? חייב שיהיה אחד בסוף. שמענו הכל עשוי. קצת השכל חייב. למה? נניח יש רק, יש זמן ומקום. השכל מסוגל לחשוב. האם אתה חושב שהשכל מסוגל לא להבדיל בין יש להן? לא. האם אתה חושב שהשכל מסוגל להבדיל בין אין להן? לא. מה יותר קל, להבדיל בין אין להן? או בין יש להם, או מה יותר קל, להבדיל בין אין להם, או לא להבדיל בין יש להם, מה יותר קל? אותו דבר. אותו דבר. למה לא אמרתי להבדיל בין יש ליש? כי אתה יכול להגיד לי שכן בגלל צורה, אבל בין אין צורה אי אפשר להבדיל, נכון? יפה. זאת אומרת, מחויב מצד השכל שיש הבדל בין יש להם, מחויב מצד השכל שאין הבדל בין אין להם. עד כאן זה נכון? כן. יפה. עכשיו, אם אתה לוקח ארבע יסודות, ואני אשאל אותך למה הם עשויים. אז פה מה אתה יכול, מה התשובות האפשריות? מעצמם. אוקיי, קודם כל כשאומרים משהו שהוא עשוי ממשהו, להגיד זה עשוי ממשהו, אז קודם כל נלך לטיפה אחד אחורה. בעיקרון אתה תגיד לי, יש ארבע מהויות. נגיד לך, ומי אמר שיש ארבע מהויות? מי אמר בכלל שיש ארבע מהויות? אולי אין מהות לשום דבר, אולי כל דבר זה משהו ואין מהות. גם אופן. אז אולי יש לנו אינסוף פריטים וזהו, אין מהויות בכלל. זה אופציה. ואתה באמת חושב שהכיסא לא עשוי מכלום? שהכיסא עשוי מכיסא? זה מה שאתה חושב? אתה באמת חושב את זה? לא. לא, אני לא, אני לא יודע מה האמת, אבל כרגע אני חושב שהכיסא עשוי ממשהו. אוקיי, עכשיו תסתכל, שומרים עשוי מה?
פירושו, אני אשאל אותך שאלה. אם המהות הזאת, נגיד שהגענו לארבע, אני לא הולך איתו, אני לא הולך על הכיוון של הזמן במקום, בוא נוריד את הרובריקה הזאת. בוא נגיד שיש לנו ארבע מהוריות. אני אשאל אותך, מה המהות הראשונה עשויה? תגיד לי מה עצמה. אני אשאל אותך, האם יש הבדל בין הדבר שממנו היא עשויה אליה? לא. אין שום הבדל? מתוך ההגדרה שהיא מהות, כלומר... האם יש הבדל בין הדבר, נגיד אתה אומר לי, X1 עשוי מ-X1. האם יש הבדל בין ה-X1 הדבר לבין המהות של ה-X1? או שזה אותו דבר בדיוק? אם X1 עשוי מ-X1, אז אין הבדל. אז במילה, אז מה זה אומר X1, כאילו מה זה אומר מהות אחת עשויה מעצמה, מה זה אומר בעצם, כאילו איזה מידה הוספת לי פה? זה לא אומר שום דבר, זה גם לא שאלה חוקית לשאול ממה זה עשוי על המהות. מה הופך אותו למהות? מה הוא שונה מכל אחד מהדברים ש... מה הוא שונה מכל אחד מהדברים ש... שהוא הראשון שאי אפשר לחלק אותו. הוא, הם. בוא נשאל את זה אחרת, מה הוכחה שהוא עצמו קיים, אולי הוא עצמו גם לא קיים? שיש אחרים. כלומר... מי אמר שהם עשויים ממנו? לא, אני מתכוון, נניח יש ארבע יסודות. נניח יש ארבע יסודות. תראה, בגדול, תראה, אם המוח שלך יכול לחשוב, אם המוח שלך מסוגל לחשוב, נגיד שהמהויות האלה לא עשויות מדבר אחר, אז מי אמר שהן קיימות? אם המוח שלך יהיה מסוגל לחשוב שכל דבר הוא מחויב בפני עצמו, גם את זה אפשר להפריך, אוקיי? גם אז אתה תגיע לשום מקום. אבל בוא נלך ככה, אם אתה מסוגל להוכיח, אם אתה מסוגל להוכיח שיש ארבע, אז אתה מסוגל להוכיח שיש אחד. זה תסבירי. למה? מה ההוכחה? איך? בשביל להוכיח, אם נגיד יש הוכחה שיש ארבע, זה בעצם כדי להגיד שמוכח שיש ארבע, זה בעצם להגיד מוכח שכל דבר עשוי מדבר אחר עד שהגענו לארבע. נכון. כי אם לא כל דבר עשוי מדבר אחר, אז הגעת לארבע. נכון. אז אם כל דבר עשוי מדבר אחר, אחר, שים לב, לגשת על המילה אחר, אז גם הארבע אלה אמורים להיות עשוי מדבר אחר. עכשיו אתה יכול להגיד לי, ארבע אלה עשוי מדבר אחר שהוא לא הם, אבל זה עדיין ארבע אחרים. אם המחויב הוא שבאמת כל דבר עשוי מדבר אחר, אבל אולי... האם אתה חושב שכל דבר עשוי מדבר אחר או לא? לא בטוח. אז איך הגעת לארבע? כי אולי שם זה יוצר, בתיאוריה. אבל מה ההוכחה שיש את... אבל מה ההוכחה שיש את הארבע האלה בכלל? מה ההוכחה שיש את הארבע עצמם? הבנת? מה ההוכחה שיש את הארבע עצמם? אין לי הוכחה, אני פשוט בודק... כאילו מבחינתי... תקשיב, כשאתה אומר, האם יכול להיות, הכל יכול להיות. יכול להיות שהכל עשוי משועל, יכול להיות. יכול להיות הרבה דברים. למה יותר סביר שיהיה אחד מאשר שיהיה ארבע? זה מה שאני שואל. אז אני שואל, איך הגעת לארבע? סתם. תראה, הסיבה שאנחנו מגיעים לאחד היא פשוטה. בגלל שאנחנו מנסים לבדוק על מה הכל עשוי, אז אנחנו מפשיטים את הכל מהצורה, אז אנחנו כאילו מגיעים לאין צורה. אם נגיד נגיע לארבע ונבדוק על מה הם עשויים, אז אנחנו כאילו נצטרך למצוא משהו שהוא לא הדבר עצמו. אז זה משהו שחסר את הצורה של, של הדבר. נגיד, הארבע, הם חסרים אחד את השני. אני אקח את כל אחד מהארבע, אני אשאל אותך משהו שאין בו אש, אין בו רוח, אין בו מים, ואין בו אפר. כן. אוקיי, ואז אני אגיד לך, יש הבדל בין הארבע האלה? בין הארבע המהויות האלה? כן. כן. מה ההבדל? שזה לא זה וזה לא זה וזה לא זה. אבל מה הופך אותו שזה לא זה וזה לא זה? לא מבין את השאלה. תדמיין שלקחנו את הכל, הגענו לארבע אבני יסוד, בסדר? כן. אחד קוראים אש, רוח, מים, אפר. שום דבר לא יכול להיות בלי אש, רוח, מים, אפר, נניח, אוקיי? יש אותך, מה עשוי האש? אז צריך להיות שזה עשוי ממשהו שהוא לא אש. שיש בו גם אש אולי, אבל הוא לא אש. אתה תגיד לי, אש עשוי מאש. כי אם תגיד לי, אש עשוי מאש, אז אני אגיד לך, מי אמר בכלל שמשהו עשוי מאש? אולי כיסא עשוי מכיסא, למה הגעת לאש? זה אני מבין. יפה. אז אתה גם לא יכול להגיד לי אש עשוי מאש. צריך להגיד לי אש עשוי ממשהו שהוא לא אש. נכון? נכון. בהנחה שכל דבר עשוי ממשהו. בהנחה שכל דבר עשוי ממשהו. אז אנחנו נגיד לזה שזה עשוי משהו שיותר בסיסי מאש, נכון? כן. יפה. אוקיי, עכשיו. ואז אנחנו נגיע משהו שיותר בסיסי מאש, יותר בסיסי מרוח, יותר בסיסי ממים ומאפר, נניח. ואז נשאל אותך, יש הבדל בין
המשהו שהוא לא אש, למשהו שהוא לא מים, למשהו שהוא לא רוח, למשהו שהוא לא אפר? אז התשובה תהיה שלא, כי אתה לא יכול להבדיל בין כלום לכלום לכלום לכלום. ולכן אומרים שזה מהות אחת. אם נגיד אנחנו מדברים על היש והאין, נגיד מגיעים לסוף... קלבנת אותי? לא לגמרי. את רוצה להסביר בו? אבל גם אני לא עקבית עם ההוכחה שלך. נניח, רגע, לא, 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 אתה תבין, תקשיב, עוד פעם. משהו שהוא לא אש, לא רוח, לא מים, לא אפר, אוקיי? יש לנו משהו אחד שהוא לא אש, ממנה שהוא אש, משהו שהוא לא רוח, ממנה שהוא רוח, מים אפר, בסדר, נניח, בסדר? האם המשהו שהוא לא אש, האם הוא זהה למשהו שהוא לא מים, למשהו שהוא לא רוח, למשהו שהוא לא אפר? אולי כן, אם כן, אם כן, אז אותו אחד. אז הגענו למהות אחת. אם לא, תגיד לי בבקשה מה ההבדלים ביניהם. נכון. אבל זה אם. אני אומר, אבל מי אמר שזה מחויב שזה יגיע למקום כזה? אולי זה כן עוצר בשניים? לא משנה. אתה יודע איפה מתחילה הבעיה? מה זה שאתה מריץ פה תיאוריות. תבדוק, תגיע לארבע, תגיד הנה, מצאתי זה ארבע. אז אני מצאתי... זה הכל תיאוריות. מה מצאת אתה? יש ואין. אוקיי, ומצאת את זה? מצאתי את זה. אוקיי. יש, הוא סך כל הדברים? לא. אין, הוא סך כל הדברים? לא. אז מה, אז איך, מה, מה סך? שניהם ביחד, יש כל הדברים. היש עשוי מעין? לא. האין עשוי מיש? לא. אז היש הוא ראשון? כן, וגם האין הוא ראשון. איך יכול להיות שניים ראשונים? איך יכול להיות שניים ראשונים? תגיד, האין אחראי על מחלקת האין, והיש אחראי על מחלקת היש. כי אני אומר, מה זה יש? זה לא אין. מה זה אין? זה לא יש. אין לי חומר יותר גולמי, כלומר, מבחינת השכל לפחות, שירכיב את השניים האלה, אז אני אומר, אולי זה פשוט נעצר שם וזהו. והם מרכיבים את כל המציאות. אוקיי. נניח, אבל למה זה לא יסתדר לך? כי מה אתה חושב על היש והם? מה אתה יודע עליהם? נגיד שהכל עשוי מיש והם. נניח, בסדר? מה זאת אומרת הכל עשוי מיש והם? מה זה אומר? כאילו בפועל, היש עשוי מהאין, האין עשוי מהיש, יש, ממש, נגיד, מה זאת אומרת היש עשוי מיש? מה זה אומר בכלל? אתה לא באמת חושב שאתה אומר הכל עשוי מיש ואין, אתה מתכוון להגיד שהאין הוא המהות של היש, לזה אתה מתכוון למשהו אחר. אני לא יודע מה אני, אני לא חושב שאני יכול, אני לא מצליח להבין את השאלה שאני אומר ממה היש עשוי. כלומר, היש עשוי מעצמו, ואין עשוי מעצמו. ואני רק יכול לדעת על קיומם לפי הניגוד, כלומר... אתה, לא מצ... אתה מצליח לראות שכשאתה אומר יש, הוא לא סך כל הדברים ואין? כי יש את האין. והאין הוא לא סך כל הדברים, כי יש את היש. למרות שמישהו יגיד, לא, אין את האין. היש הוא סך כל הדברים. היש הוא סך כל מה שישנו. כל מה שישנו זה היש. בסדר, זה קל, אבל... נניח. לא, שאלה איך אתה מגדיר אין. מה אתה חושב? מה אתה חושב? מה האמת שלך? מה אתה חושב? לגבי מה? מה הכל עשוי? יש ואין ביחד, שילובים שלהם, תרכובות שונות של היש ואין. יש ביניהם מכנה משותף כלשהו בין יש להם? אתה מבין שחייב שיהיה מכנה משותף, זאת אומרת תרכובות שלהם, זאת אומרת הם כאילו... יש ביניהם איזה קשר, הם לא מנותקים לגמרי. זה נראה כאילו כן. יש משהו שמקשר אותם. יש משהו שאומר, טוב, בוא נשים קצת אין, קצת יש, קצת יש, קצת אין. הם כאילו חלק ממשהו. אתה לא חושב שהם חלק ממשהו, אתה חושב שהם מנותקים. אם היית חושב שהיש בהם מנותקים, אין קשר, הם לא חלק ממשהו, אז איך אתה יכול לראות דברים, כאילו, כדי להגיד את זה, יש, אין. אתה צריך לראות את זה בפרספקטיבה, שזה חלק ממשהו, שפה יש ופה אין. נכון. נראה שאני המאחד שלהם. כלומר, התפיסה שלי, התודעה שלי, אני יודע... ביחס לתפיסה שלך, אתה יכול לדמיין רק יש או רק אין, יש לזה משמעות כלשהי? לא. זאת אומרת שכל פעם שאתה מדמיין אין, אתה מדמיין את זה ביחס ליש, כל פעם יש ביחס לאין, זאת אומרת שאתה תמיד רואה את זה כחלק ממשהו. אמת או לא אמת? כן. מה אתה מבין? אז אם אתה רואה את זה כחלק ממשהו, אז מה זה המשהו הזה שהם חלקים ממנו? אני לא יודע, אני לא יודע.
שאני רואה את שניהם ביחס למשהו? אתה רואה, יש שולחן, אתה רואה שולחן? איך אתה יודע שיש פה שולחן? כי אתה רואה שפה אין שולחן, נכון? אם נגיד היית רואה את השולחן, והמוח שלך חושב רק על השולחן, למשמעות לשולחן, כי אתה לא רואה אין שולחן. נכון. ואתה רואה אין שולחן, אז יש שולחן, אין שולחן. עכשיו, זאת אומרת, אם אתה אומר יש או אין, אתה תמיד ביחס למה, זאת אומרת, פה אין שולחן, כי אתה רואה שם את השולחן. נכון, זאת אומרת שכשאתה רואה את היש או את האין, אתה רואה אותם כחלק ממשהו, אתה רואה יש, ולא אין, אין ולא יש. אתה תמיד, כאילו, כשאתה רואה חלק, אתה תמיד רואה את השלם איכשהו. כל דבר מוגדר, כל דבר מוגדר, יש לו הפך, זה נכון? הוא לא סך כל הדברים, אם הוא מוגדר, הוא לא סך כל הדברים, נכון? ואם הוא מוגדר, בשביל לחשוב עליו, אתה צריך בשביל לחשוב עליו ביחס למשהו אחר, אתה צריך את סך כל הדברים. סך כל הדברים מאפשר לך לראות את היחסים. אם לא היה סך כל הדברים, איך הגעת לשני? לזה שלידו. בשביל לעבור ממשהו למשהו, יש לך כאילו אתה עובר דרך השלם. אתה כאילו יש לך תמיד את השלם, ואז אתה אומר, טוב, עכשיו נראה את החלק הזה, נראה את החלק הזה, ותמיד חלקים ממשהו. כן, אולי, לא משוכנע בזה פשוט. לא משוכנע במה? כשאנחנו מדברים על שולחן ודברים כאלה, אז אני יכול להבין את זה, כי יש פה המון פרטים, ואני עושה ממשחק, כשאני מגיע לסוף השרשרת של יש והאין, האחרונים. מה, לא, סוף משחק. מה זה יש והאין האחרונים? מה הם? מה זה אומר יש ואין אחרונים? מה זה אומר? שזה... אני אומר, פה השולחן, זה יכול להיות, זה הרבה תרכובות של יש ואין, וזה כאילו משהו מורכב, זה... הרבה תרכובות של יש ואין? זה כמו... אז יש ואין זה שני חומרים כאילו? כן, שתי יסודות. ואיך זה מסתדר בראש? מי אמר שיש את שני יסודות האלה? אולי אין אותם? יש לך דרך להוכיח שיש את שתי היסודות האלה? כי באותו מידה שאתה תוכיח לי שיש שתי היסודות שהם יש ואין, אני אוכיח לך שיש להם יסוד אחר. כאילו, מה ההבדל בין שני היסודות לאין סוף היסודות? אז תגיד שיש אין סוף היסודות וזהו. נכון, גם את זה אני יכול להגיד. אבל מה אתה חושב? שאלתי מה אתה חושב. כרגע אני חושב שיש שניים. למה אתה חושב שיש שניים? למה שאתה תגיד שיש אין סוף היסודות? מה גורם לך לחשוב שיש יסודות בכלל? בדקתי ממה הכל עשוי. איך בדקת? איך אתה יודע? שאלתי את עצמי. תן לי דוגמה לדבר. ממה הכיסא עשוי מעץ? הוא כיסא, עשוי מכיסא. ממה עשוי מעץ? אולי עשוי מכיסא. אתה רואה כיסא? עשוי מכיסא. אבל אז איך אני... אם הוא סיבת עצמו... כן, אז איך יכול להיות שהוא... כן, כן, אז? אז איך אני תופס אותו בכלל? אם היה רק כיסא הזה, אני אמרתי שיש רק כיסא? יש אין סוף דברים, וכל דבר עשוי מעצמו. אבל אני אומר זה כיסא ולא משהו אחר, וככה אני... מה? ככה אני מבין מה זה כיסא. שאני אומר זה זה ולא משהו אחר. את כל הטענות שלך תלביש אותם על יש או על אין, זה אותו דבר. כן. אז אותו דבר, אז כמו שתוכיח שהכיסא עשוי מה, אז היש עשוי מה, והאין עשוי מה. אבל אני חייב שיהיה משהו אחר כדי להבין משהו. אני חייב שיהיו דברים אחרים. עוד פעם, אתה יכול להוכיח לי שיש שתי מהויות שם יש ואין? לא, אני לא יכול להוכיח את זה. נו, אז למה אנחנו מתקדמים קדימה בהשתלשלות האירועים? בוא נעצור פה. אוקיי. כמו קודם שדיברנו עם הבחור השני, הוא לא הרבה שאלות, עכשיו, הוא לא הבין כל כך את הבסיס, והוא כבר רץ לשאול שאלות, הוא לא הבין, רגע, מה זה קיום? מה זה יש? מה זה? אתה קשור? זה לא קשור? הוא כבר שואל שאלות. אתה עכשיו כבר מניח איזה הנחה, עכשיו נשאר לך עוד איזה פינה לסגור, אבל איך הגעת עד לפה? תתחיל לעשות סדר, מה אתה? אתה רואה כיסא? כיסא, מה השאלה? תתחיל מהכיסא. אולי הכיסא עשוי מכיסא? להגיד שהכיסא עשוי מכיסא, גם זה לא מדויק, אולי הכיסא הזה עשוי מהכיסא הזה. כי אם תגיד שכיסא הזה עשוי מכיסא, תשמעו שקוראים לכיסא, אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים להגיד, אולי הכיסא הזה עשוי מהכיסא הזה.
נכון? אז, אז זאת אומרת בעצם שיש חומר גלם שקוראים לו הכיסא הזה, נכון? אבל אז, ואז אני אגיד לך, אוקיי, ואם אני אזיז את הכיסא הזה לשם, מה הוא עשוי? הוא עשוי עדיין מאותו דבר או לא? ואז תהיה עוד שאלה, ואם אני אקח את הכיסא הזה, אני אפרק אותו, נרכיב ממנו שולחן, הוא עדיין עשוי מהכיסא הזה? תשובה תהיה שלא, נכון? יפה, זאת אומרת בעצם שזה לא רק שהכיסא הזה עשוי מהכיסא הזה, הכיסא הזה בזמן ובמקום הזה, עשוי מהכיסא הזה בזמן ובמקום הזה. הבנת את זה? כן. מה הבנת? שזה כמו פריים של תמונה. אנחנו בעצם רוצים להגיע, אם נגיד שאין מהות, זאת אומרת שכל צורה בכל נקודה של זמן ומקום מסוים, מאותו, המהות שלה היא אותו נקודה של זמן ומקום. זאת אומרת, אפילו להגיד הכיסא עשוי מכיסא זה לא נכון, כי גם כיסא זה בעצם המכנה המשותף של סך כל חלקי הכיסא. אגיד לך, לא איפה ראית כיסא, אין כיסא, יש אין סוף זמן נקודות. גם להגיד שיש כיסא, זה בעצם המהות של סך כל הדברים שיש פה, נכון? אז תגיד, לא, איפה ראית כיסא? אתה רואה פה נקודה. הנקודה הזאת, אתה יודע מה המהות שלה? הנקודה הזאת. בזמן ובמקום הזה, זה המהות שלה, הנקודה הזאת, אוקיי? אבל אז בעצם, זה בעצם אומר שיש חומר גלם בסיסי, כאילו שיש איזה משהו שקיומו מחויב, שהוא הנקודה הזאת, נכון? ואז תשאל השאלה, אם באמת המהות של הנקודה הזאת היא הנקודה הזאת, אז איך יכול להיות שאני יכול להזיז, אז איך יכול להיות שהיא יכולה להשתנות? כי כשאנחנו מגיעים לחומר גלם הבסיסי, החומר גלם הבסיסי אי אפשר לשנות אותו, אי אפשר לשחק איתו. הוא תמיד נמצא שם. זאת אומרת שאם אני רואה, זאת אומרת שאם אני יכול להעיף את הכיסא הצידה, אז לא יכול להיות שבמקום ובזמן הזה יש חומר גלם בסיסי שהוא הכיסא. תסתכל עוד פעם, להגיד שהכיסא עשוי מכיסא, אז אני אשאל, נגיד שנגיד מישהו יגיד הכיסא עשוי מכיסא, עכשיו אני אשאל אותו, האם מהחומר גלם שקוראים לו כיסא, האם ניתן להרכיב כמה כיסאות? אם הוא יגיד כן, אז עוד פעם אנחנו במהות. עכשיו, גם לקחת את הכיסא הזה, להזיז אותו ימינה או שמאלה, זה גם כן צורה שונה. לכן נגיד הכיסא עשוי מכיסא, זאת אומרת, הכיסא הזה במקום הזמן הזה, עשוי מכיסא הזה, זאת אומרת, כל רגע זה בפני עצמו. ואז תשאל השאלה, אם בכל רגע יש, כאילו, אם יש פה חומר מסוים שהוא כיסא, כאילו שהוא חומר גלם בסיסי, אז כאילו, איך אפשר לשנות אותו נגיד? אז איך הוא יכול להשתנות? הרי כי הוא אמור להיות מחויב, כי הוא הבסיס. ואת זה אפשר להגיד על היש ואין. אם היש היה מהות, אז איך אפשר להביא לו ההפך? אין. איך אין אפשר להביא לו היש? הדבר היחיד שאין לו ההפך זה אין הבדל בין יש לאין. עכשיו תגיד לי, מה ההפך של אין הבדל בין יש לאין? שיש הבדל בין יש לאין, נכון? אבל זה כבר לא נכון. למה זה לא נכון? כי אם אתה באמת תחשוב על אין הבדל בין יש לאין, אתה תראה שאתה לא יכול להביא לזה ההפך. כשהמוח שלך חושב ויש, והוא עוד יכול להגיד, רגע, אבל אם זה המהות, איך אני יכול לא לחשוב על זה? איך אני יכול לחשוב על ההפך של זה? נגיד. אבל אם המוח שלך יחשוב על אין הבדל בין יש להם, אתה לא תוכל יותר להבדיל בין יש להם, ואז לא תוכל להגיד ההפך של זה. אבל בוא נניח שיש שתי מהויות, אז... אתה חושב שזה מפיל משהו? זה לא מפיל כלום. זה לא שינה כלום. גם אם יש שתי מהויות זה לא שינה כלום. גם אם יש 20 מהויות זה לא שינה כלום. לא חשבתי שזה מפיל משהו. זה פשוט לא... אני אלך איתך אותם מזה. בוא נגיד שיש 5 מהויות. בסדר? 5. בסדר? ואז אני אשאל אותך, המהויות האלה, יש משהו שדומה בהם? הם אותה מהות או לא? מה תגיד לי? שלא. ויש ביניהם אבל משהו דומה? בין החמש מאות האלה יש משהו דומה? הן זהות? לא. לא זה. הן שונות בתכלית? שיש ביניהם קווי דמיון? יש ביניהם קווי דמיון. מה הקווי דמיון שלהם? שכולם הם מהות, נכון? שכולם? שכל אחת מהחמש האלה היא מהות של שאר הדברים. כן. זה בעצם במילים אחרות שאמר, זה בעצם במילים אחרות להגיד שלחמש מאות האלה יש מהות. זה בעצם להגיד, אתה יודע, גם החמש... מהויות האלה הם צורה של משהו אחד. למה זה אומר את זה? תחשוב. בוא נבדוק עכשיו, נגיד שיש לי 5 מהויות. אני אגיד לך, תגיד לי, הן זהות ב-100%? לא. הן שונות ב-100%? לא.
גם כן לא, כי יש דברים דומים ביניהם, נכון? מה דומה ביניהם? מה דומה היסוד הזה ליסוד הזה ליסוד הזה? תגיד לי, אתה יודע מה דומה ביניהם? כולם יסודות. יפה. אז מה המהות של יסוד המים? שהוא יסוד. מה המהות של יסוד הרוח? שהוא יסוד. מה המהות זה? יסוד. לכמה הגענו בסוף? אחד, יסוד. המילה יסוד. זה הכל. מה, אבל מה המשמעות שלו? אין לזה כבר משמעות. נכון, ולכן אין לזה הפך. לא, אבל זה לא אומר, אני לא אומר, כאילו המים זה... אין לו משמעות, לא אכפת לי מה המשמעות שלו. לא מעניין אותי משמעות, רק אמר איך מגיעים לאחד. כן, אבל אני רוצה להבין. המים שאני אומר, נגיד אני אומר שזה עשוי מאיזה חומר, אני לא יודע מה, מארבע. אני יכול להוכיח, נגיד, לפי התפיסה שאומרת מארבע יסודות, הוא יכול להוכיח לי שזה נעשה מארבע. אחרי אתה יכול להגיע לארבע. עכשיו, אבל אני לא מבין איך אתה יכול להוכיח שארבע זה כלום. זה יסוד. מה זה היסוד הזה? אני באתי להראות לו... תראה לי את החוט המקשר בין היסוד האחד לארבע. אני באתי להראות לו שכשהוא רואה ארבע, אם אני אשאל אותו, יש משהו דומה בין הארבע? אם הוא יגיד לי כן, זה בעצם אומר שהוא מסוגל לחלק את כל אחד מארבע לצורה ומהות. אם אתה אומר לי, הם לא זהים ב-100%, אבל עדיין יש משהו דומה ביניהם, זה בעצם להגיד שכל אחד מתחלק לשתיים, הוא מתחלק לחלק שהוא לא זהה, הוא מתחלק לחלק שהוא כן זהה. הבנת? אם כל הבנת? כן. הבנת? תסביר לי. לא. מה, כי לא הבנת? לא. סתם, לא נתחקר אותך עכשיו. אתה הבנת? אם הם עונים לו אותה הגדרה, נגיד. אמרנו שמהות זה דבר שאי אפשר לחלק אותו? כן. הם אותו דבר? כן. אז המהויות האלה, ארבע אלה, הם אותו דבר? לא, כי אם הם אותו דבר, אז הם לא ארבע, נכון? הבנתי. יפה. יש ביניהם משהו דומה? כן. יפה. זאת אומרת שכל אחד מהם יש לו את החלק שהוא דומה לשאר, ואת החלק שהוא ישנה מהשאר. אז החלק שהוא דומה לשאר זה מהות, החלק שהוא ישנה מהשאר זה צורה. זה כמו לשאול לך, מה המכנה המשותף של כולם? אבל אם הוא היה טוען שאין דומה ביניהם, מה היית אומר לו? שאין מכנה משותף. הוא חושב שאין להם מכנה משותף. קודם כל לא חושב את זה. לא, אבל אם אני אומר שזה... הוא אומר, יש ארבע יסודות, ארבעה יסודות. זאת אומרת, יש להם מכנה משותף. אתה מדבר עליה, אם אין להם שום מכנה משותף, איך אתה יכול לחשוב עליהם ביחד? אחד ליד השני, איך אתה יכול לחשוב עליהם? אם אין להם שום מכנה משותף, אז איך בכלל אתה יכול להגיד משהו, מה הזמן קשורים אחד לשני בכלל? אבל בזה שאמרתי שהם יסודות, אמרתי גם שאין להם מכנה משותף.